אין ספק שאבירם הוא בין השחקנים המובילים בכדורגל הישראלי, וזה לא עוד חיזוק למשפחת קטמון. כן, אפשר להגיד שזה עשינו אולי את אחת ההחתמות הגדולות בקיץ. אין ספק שאני לא זוכר בשנים האחרונות קנה מידה של שחקן מליגת העל שמגיע לליגה א', אבל אני לא רוצה יותר מדי לעסוק בזה, כי אני חושב שבסופו של דבר אנחנו עוסקים בכדורגל, ואבירם לקח החלטה, והוא בא לכאן לעזור לנו לשים את המועדון הזה איפה שהוא צריך להיות, וכמובן לשדרג אותו. אני חושב שזה שדרוג מאוד רציני לקטמון, ואני מקווה ומאמין שנעשה את זה ביחד. אבירם סיכם שלשום, חבר טוב, שחקן מעולה, שיהיה תוספת כוח משמעותית לקבוצה ויעזור לנו במשימה לעלות את קטמון למקום שהיא צריכה להיות. כדורגל זה דבר דינמי, הרבה דברים משתנים, הרבה דברים זזים, זה חלק מהכדורגל, שחקן יכול להיות פעם אחת בקבוצה כזאת, פעם בקבוצה אחרת. עושים את הכל מאחורה ומתמקדים עכשיו במשימה שלנו.